אבל זה מש... קצת... הנה שרגה והספמנון תהנה אולטרה לייט ספמנונים אך, תחה יפה, תחה של איזה 3-4 קילו תפוס טוב תן לו, תן לו, תעביר אותו מלא סלעים כי הוא מתחכך בסלעים, הוא מתחכך בסלעים הדבר הזה איזה יופי לך אחורה, לך אחורה, זה אין כאן מה לעשות לך לכיוון, לא לכיוון הסלעים, כשאין סלעים לך לאיפשהו כמה שיותר לרדוד נו, חתיכה יפה, שרגע ברוכים, כן, הם מרגישים אותו קח, קח אותו, בדיוק, קח אותו זה 4 קילו, זה פחות אותו גודל, אותו גודל חתיכה שאני יוצאתי לא, הוא יושב ומחכה לך תרים אותו עם הפלייר, אני אעשה לך צילום, אבל צילום לכיוון... כן, בדיוק, אז בוא תרים אותו עם הפלייר. תפוס אותו מ... דקה, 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 דקה זיגי דקה נדב, נדב, תחזיק דקה זה מוקל דקה, אני נהל שתי מספיק בוא, תשחרר אותה אבל לשמה, ברח לי טוב. שרגע יודע להרגיע דגים. די גדול, זה 4 קילו, זה דג של 4 קילו, משהו כזה. וואי, זה פשוט... אתה לא רוצה ללכת לשחרר גם? תפסת לו את הלשון?
איזה לשון. ממש לשון של בן אדם, כאילו. תן לי, אל תחזיר אותה לשון, אני אוכל לשחרר אותך, אבן. אבל תשחרר אותו שם שלא נצלם את המקום. כן, אני על וידאו, דקה. דקה. תגיד איזה כמה... שחרור, תשים גם במים מתוקים. סלון, 4 קילו אולי, 20 מינוס, שינו פה. תודה לשלום. תודה.